מודים אנו לכם על כי הקדשתם מזמנכם ונמצאים עמנו החשובים מאוד לכם. נפתח ברעיון על החג המתקרב. הרי זה חנוכה מאיר ומלבב. נשאלת שאלה קשה ומטרידה, אשר את מוחנו היא מוגיעה. מדוע זה חנוכה ופורים מכל החגים הם נבדלים? מדוע כאשר יבטלו כל החגים ימשיכו הם להיות הנהוגים? מהו כוחם של אלו הימים אשר אורה בשמחה לכולנו מסבים? חשבו וגם הגו בהגיעה ללא מזל, הרי הם חכמנו ז"ל, ולמסקנה הגיעו והרי לפניכם אלו החגים בזכות מעשיכם. חנוכה ופורים נזכרים ונעשים לא רק בחסד ומעשה ניסים. בחנוכה עמדו החשמונאים באמונה טהורה להגן ולהשפיע על אומה נבחרה, לתקן ולתאר את בית מקדשנו, להחזיר את השכינה אל תוך ליבותינו. ובפורים עת ביקש המן להשמיד, עמד מרדכי והיה לנר תמיד, וזכה שא פזורה באותו הדור לבנות לאלוקנו בית ומדור. ולכן נדע וליבנו נשימה כי כל חפץ מעשינו פנימה. הוא המשפיע התורם ומתווה יחד עם רצון הבורא. והיום עומדים אנו לפניכם במסיבה שהכנו לכבודכם. בוא נשמע טוב פעמון ומצילה, מנגנים בשמחה וגילה. נכיר הכבוד למכבים הגיבורים, נדליק הלפידים בוערים, נסלק את החושך והקור בסימן חג החנוכה, חג האור. אז רק שתי מילים או אולי אחת. לכם ההורים רבויי הנחת. נבקש מכם מכל הלב לנתק פלאפונים